שלום לכם וערב טוב. גם היום היה מזג אוויר מאוד נוח, אפילו היו טפטופים במספר מקומות ברחבי הארץ, אבל כל זה עתיד להשתנות בעיקר מיום רביעי. מחר עדיין דומה להיום, עלייה קלה בטמפרטורות, רביעי כבר התחממות ניכרת יותר, ומיום חמישי גל חום שאפילו קיבל את השם קליאון. זוכרים שיש את הפרויקט המשותף של קפריסין, יוון ושלנו, של הענקת שמות לאירועי קיצון, אז הנה זה קיבל שם לא בגלל הדרישה שלנו, אלא בגלל הדרישה של היוונים, ששם גל החום אפילו קיצוני יותר. אז בואו נסתכל מה צפוי לנו הלילה מחר ובימים הקרובים. אז הנה כבר הטמפרטורות ללילה ומחר, 30 עד 31 מעלות בהרים ולאורך מישור חוף. עלייה קלה בטמפרטורות, הממוצע לתקופה הזאת זה 30, אז בהרים מחר כבר נהיה עם עלייה טמפרטורות ככה קצת מעל הממוצע לעונה, 32 מעלות מחר בשפלה. והנה מה שצפוי לנו בצפון ובדרום, טמפרטורות גם כן, גם באזורים הללו ממשיכות ומטפסות. בצפת 29 מעלות, רמת הגולן כבר מחר עם 34 מעלות, והנה אילת עם 39 מעלות, אבל הדבר המשמעותי הוא מה צפוי לנו בהמשך השבוע. אז מחר אמרנו כבר עלייה קלה בטמפרטורות, רביעי עוד עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, חמישי עוד התחממות, וזה בעצם סיאו של החום. כאן מתחיל גל החום קליאון שימשך גם בשישי, גם בשבת, גם בראשון, כמו שאנחנו רואים את זה נכון לעכשיו. כלומר, מדובר על רצף של לפחות 4 ימים עם עומס חום כבד עד קיצוני בכל אזורי הארץ. נמשיך ונעדכן כמובן. לילה טוב.